צריך להביא את הכרטיס הזה של הביטוח. היי! ככה אתה מתחיל את הבלוג? אני לא התקנו אותי שמתחילים. אנחנו כרגע בשדה תעופה, כמו שאפשר לראות. ב-D. ב-D, הנה D זה שם. אוקיי, היינו כבר בדוטי, עידן סוחב לי את המזוודה, תודה עידן. היינו כבר בדוטי, למי שלא יודעת, אנחנו בדרך ל-LA. ומי שלא יודעת למה, אנחנו בדרך ל-IMAX. אוקיי, הגענו מוקדם, היינו כבר בדוטי פרי. קנית משהו עידן? לא. כלום? לא, בומי. אוקיי. עבודה. אז קנינו, אני קניתי. נראה לי שזה פה, אני לא בטוח. רגע, זה לא מעניין אותם הביטוח שלנו. אני מעניין אותם מה קניתי, לא? זה הטיסה גם מפה, הנה. LA, הנה זה. אוקיי, קניתי שלוש צלליות קרם של שנל, שעולות פה $34. ובארצות הברית זה עולה $36 פלוס טאקס. אז כאילו, חסכתי. אתה רואה, עידן? אני חוסכת לך כל הזמן. וגם קניתי טו שקלה, כי זה פה במבצע של 2 פלוס 1. אני לא הבנתי משהו, אני מאוד מצטערת. מה את חופרת להם כמה זה עלה לך? מה זה מעניין אותם? כי הם כל הזמן שואלות אותי כמה זה עולה, כמה זה עולה. לא בערוץ הזה, אני מאוד מצטערת. נכון, אתה צודק. פה זה, אבל פה זה ערוץ משל חפירות, זה חלק מהחפירות. Behind the back shield? זה משל חפירות? בין היתר, זה אנחנו, וכאילו אני זה חפירות. אתה זה פחות. חופרת. חופרת הרבה. הקיצור, אנחנו... הנה זה, נו. מה? הנה, אנחנו צריכים להיות פה, בפספורט קונטרול. וקנינו, אוקיי, קנינו סוכריות גומי בשביל לקחת למטוס, בשביל לאכול שם. והאמריקאים לא נותנים, הנה, אני אקח את זה. האמריקאים לא נותנים כאילו לפתוח את השקית, משהו הזוי. אז היינו צריכים לקנות פעמיים סוכריות גומי, קנינו גם בקיוסק וגם בדודי פרי, אז יש לנו שתי קופסאות של סוכריות גומי. אבל זו טיסה של 15-16 שעות, אז נראה לי אני אספיק לאכול די הרבה גומי. ועידן רוצה עוד לאכול בורגר אנץ'. שומן. עידן בינתיים מסדר את כל העניינים של ה... נראה לי ביטוח של הנסיעה. אני התיישבתי פה עם המים שלי, אני הבאתי בקבוק מים כבר מראש, כי תמיד הכל מאוד מאוד מתייבש כשטסים, לא רק במטוס עצמו אלא גם בשדה תעופה. אני מרגישה שממש ממש יבש תמיד והכל כזה מתייבש, ואני ממש ממש עייפה. והשעה עכשיו, בוא נראה, 11:55, ואנחנו ממריאים בשעה 13:00. עוד שעה, עידן עוד רוצה לאכול, ואני אעלה למטוס, ואני, דבר ראשון, אני הולכת להוריד את האיפור, המעט איפור שיש לי על הפנים, ואני אוהבת שאני עולה למטוס ישר לשים כזה סרום וקרם וטיפוח ולהשקיע. אז יש לי את זה כבר מוכן פה בתיק, ואז נלך לישון. יואו, עידן! לא קנינו קרית, אני חייבת קרית. איפה קונים את זה? בדוטי? לא נראה לי, נראה לי בסטימת, כי... יואו, אני חייבת. אנחנו עכשיו במטוס, והמטוס ממש ישן ומאפן, ואנחנו ממש לא מרוצים כרגע מאל על. ומסכן עידן הוא באמצע. We made it! ל-LA! Hello! אנחנו אחרי 15 שעות במטוס. יותר. כי התעכבנו חצי שעה, לא יכלנו לצאת, כי הגענו יותר מדי מוקדם ו... רגע, בואו נעמיך את הרדיו שישמעו. לאט לאט לאט. אז הקדמנו, אז ישבנו עוד במטוס, אז אנחנו בערך אחרי 16 שעות במטוס. ו... אוי, סורי. ועכשיו השעה המקומי זה 8:15. וקיבלנו את הרכב שלנו, אנחנו עכשיו באוטו. Standard SUV. הנה, הכל, המזוודות, הכל מאחורה. ואנחנו עכשיו בדרכנו לכיוון סנטה מוניקה, זה הכיוון.
יכול להיות שנעצור בדרך. מה ראית? מה אהבת? מה התלהבת שכתוב קליפורניה על ה-license plate? בוא נראה להם. עידן מתלהב שכתוב קליפורניה. אבל באוטו שלנו לא כתוב קליפורניה, כתוב אריזונה. שום מה. זה נראה אוטו של אריזונה, יותר מאשר אוטו של קליפורניה. כן, האוטו שלנו אדום, הנה, אולי לפי ה... אחר כך עוד תראו את זה. טוב, אז אנחנו בדרך לשם, אנחנו הולכים לאכול ארוחת בוקר. איפה? כנראה באמיליאז. אמיליאז? וכן, אמיליאז היא אמא שלך. של אמיליאז. וצריך סטארבקס, כי אני חייבת תה קר. אתה בא לך תה קר? כן, לא ממש. עידן פחות אוהב סטארבקס. אני לא אוהב סטארבקס, זה מגיע בסדר, אבל זה כן. ועוד משהו. הבאנו GPS, אבל הוא מסתבר רק טוב לאירופה. אז אין לנו GPS, אנחנו עושים את זה the old school way. הם הציעו לנו בהשכרת רכב. מה? מפה. מפה, the old school way. הם הציעו לנו להשכיר GPS, ואז אמרנו, לא, יאללה, יהיה מעניין. נעשה את זה כמו פעם, אנחנו מתאמנים למרוץ למיליון. במרוץ למיליון אין GPS. אז, הנה ראלפס. תחשבו שאת הולכת למרוץ למיליון. אני הולכת, מה? כן, מה? אנחנו צריכים ללכת למרוץ למיליון. אתם לא חושבות שצריך ללכת למרוץ למיליון? אני בעידן, מה? אנחנו נהיה תותחים. טוב. יואו, תראה, אלדורדו ליינס. אתה רואה? מה זה אלדורדו? I don't know, it's so American. אתה לא מת על זה? אהבת שהמקסיקני שם לך את הדלק. עידן מרגיש ממש כמו בשובר שורות פה עם כל המקסיקנים שעושים לנו דברים. נו, איך התחושה בדיינר האמריקאי הראשון שלך, עידן? עוד מעט נראה איך האוכל. אנחנו כרגע נמצאים בג'וני רוקטס, וזה הכי חמוד פה בעולם, הכל פה כזה ממש אמריקאי של פעם. קצת מוקדם, כי נחתנו מוקדם, אז כן, אין אף אחד ברחוב. אנחנו פתחנו אותם, הנה אפשר לראות אותנו. אנחנו ממש פתחנו את המסעדה, מה שעה? תשע? תשע ורבע, והם פתחו רק בתשע, אז פה הרחוב בחוץ, ויש מעטים, הנה הוא מנקה את הרחוב, אבל זה מה שקורה כשנוחתים בשש בבוקר. אוקיי, אני לקחתי גריל צ'יז עם צ'יפס, ממש מזין על הבוקר, ועידן לקח גם איזשהו סנדוויץ' מעניין. שלי כבר נגמר. איך הוא? טעם של אמריקה? כן. בתיאבון, חיים שלי. שלי גם ממש טעים. זה כמו סוג של טוסט, אבל זה אמיתי. וזה מלא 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 חמאה. אנחנו עכשיו נמצאים בסטארבקס, ועידן לקח קופי פרפצ'ינו, ואני, הנה השם שלי, אשלי. סוף סוף אני לא צריכה להגיד להם 70,000 פעם, הם ישר יודעים מה השם שלי. זה תה קר בטעם פאשן. פסיפלורה? זה לא פסיפלורה, זה פאשן. זה קינמון, לא? זה כל מיני. זה משהו מלא סוכר, קיצר. ממש טעים. לחיים. ועשינו קצת שופינג. יש כאן כל מיני הפתעות. ויש כאן כל מיני הפתעות. יש גם מק, כי זרקתי את מה שקניתי במק פה בפנים. הייתי צריכה לקנות חזיות חדשות, כי אני גדלתי ב-2.5 מידות בערך, פחות או יותר, מאז שנכנסתי להיריון, והחזיות פשוט קטנות, הכל לא נראה טוב. יו, אני מעצם קנה בך, זה נראה, אבל זה טעים. זה טעים? כן. מה קורה שאתה אוהב? או, הנה, אתה רואה? עכשיו מקבלים את כל האפקט. רוצה? כן. היי, איזה חצוף. תביא. איזה טעים. אני חייבת לספר לך משהו מצחיק, אתה שומע? כשיצאת מספורה, אני הייתי בספורה מלא זמן, אז עידן באיזשהו שלב התייאש. נכון, היה בחור כזה ממש חמוד שמנמן שכזה עזר לי עם המסכה. אז קניתי כאילו מסכה של גלם גלו. קיצור, אז תוך כדי שעמדתי בתור בקופה לשלם, הוא בא אליי והוא אמר לי, תקשיב, אני גם מביא לך מאותו סדרה של גלם גלו את המסכה לעיניים, זה משהו ממש טוב אחרי טיסות ארוכות. אני אומרת לו, מה? איך אתה יודע שאני אחרי טיסה ארוכה? אז הוא אומר לי, רואים בעיניים שלך? אני אומרת לו, אני אחרי טיסה של 15 שעות. אז הוא אומר, מאיפה באת? אני אומרת לו, מישראל. הוא אומר לי, ממש רואים את זה עלייך, איזה חמוד, איך הוא ציין את זה? מדהים. זה עבודה שלו, איך הם מקצועים פה? מאוד מקצועים. נכון, התלהבת מהמקצועיות שלהם בעבודה?
מדהים. רמה גבוהה. אי אפשר להשוות את זה לטיילות שלנו בסופר פארם. יואו, איזה מהמם! איזה מהמם פה? נכון? אנחנו עכשיו בתוך המסעדה של בבא גאמפ שרימפ שעידן כל כך רצה להיות בו, תראו את זה ככה. ואמרו לנו ללכת מסביב איפה שהסמיילי לשולחן שלו. אני עם הכוס קולה הענקית שעוד מילאו לנו אותה מבלי לבקש אם צריך למלא אותה. זה מה שאני הכי אוהבת במקום הזה. ותראו איזה קטע נחמד. אם הכל בסדר, שמים את השלט הזה. אם רוצים עזרה, מעבירים לשלט הזה. אבל הדבר הכי טוב במסעדה הזו? אני מרגישה שאני נראית מה זה סמרטוט, אני חייבת גם לצחצח שיניים. בטח יש לי כזה פלייקס של מסקרה על כל הפנים. וגם כשהייתי בספורה אז רציתי, קניתי קונסילר, אז כדי לבדוק את הצבע מרחתי עוד מעל הכל. איך אני נראית מה? אני אישית גמור מהעייפות. האמת רואים פה בעיניים שלך, יש לך פה. אז נסענו לסנטה ברברה. עצרתי, נכון? עצרת, כן. עכשיו תוכה. יפה. עידן לומד לנהוג בשיטה הצפון אמריקאית. אנחנו, ואז אוקיי, הגענו לסנטה ברברה, וכאילו כבר היינו ממש עייפים. זה כבר היה, הגענו למלון, היה זה 4. היינו ממש גמורים. נרדמנו עד עכשיו, אפשר לשמוע בקול שלי שעוד לא כל כך התעוררתי. אבל הכרחתי אותנו לצאת מהמיטה כי אי אפשר ללכת לישון ב-4, כי אז נקום באמצע הלילה. אז עכשיו אנחנו בדרך ל-וורף. לא, הם קוראים לזה וורף, משהו וורף. בסנטה ברברה, שזה כאילו... איך אומרים את זה בעברית? מזח? כן. רציף? כן, רציף, לא יודעת. קיצור, דבר נחמד כזה ליד הים. ואנחנו בדרך לשם עכשיו, ושנינו כאילו כל כך עייפים שאנחנו כמו זומביז קצת, ולא כל כך רעבים האמת. ממש לא רעב. לא, אבל צמאה. כן, בוא נקנה פה לשתות, צריך לקנות פה איזה שתי בוקר. קוראים לזה AMPM למרקט. וואלה. מיני מרקט, AMPM. מיני מרקט. איזה קטע. אז אני אכנס, תביא מים? כן. תביא איזה שתי בקבוקים שיבוא אותו. כן, יאללה. אוקיי, עצרנו לאכול איפשהו, למקום קוראים סנד בר, והם מפורסמים בשביל המרגריטות, אז עידן הזמין מרגריטה, והם ישר מביאים לך או לך נאצ'וס ישר. זה מאוד נחמד. אני האמת הזמנתי סלט. אני הזמנתי סלט כי, לא יודעת, היום אכלנו ככה בזבל שבא לי סלט. ואני מתה על זה שמביאים כזו כוס גדולה של מים. תראו איזה כוס ענקית. מפה זה נראה כאילו זה בגובה שלך. תראו איזה מקום חמוד. הנה האוכל של עידן הגיע, הכוס סלט. ושלי. האמת זה לא נראה הכי טעים. שלך שלא. אבל שלך כן. תראה איזה גודל. מה? מה הגודל? מה? זה? שלי ענק. אני הזמנתי מוהיטו בלי אלכוהול. תראה מה זה הגודל הזה. לחיים. לחיים, אמי. מריץ קצת זה. מה? לא גברי? לא גברי. בוא ניתן. יואו, אני לא יכולה. הם כל כך, הם עושים כל כך הרבה רעש האמריקאים, הם צועקים. זה טעים? זה מלא... זה... מלא טקילה. כן? מזל שאני לא שותה אלכוהול.